קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו. ופה האנשים החשובים. תראו מה קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו. ופה האנשים החשובים. תראו מה קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו. ופה האנשים החשובים. תראו מה קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו. ופה האנשים החשובים. תראו מה קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו. ופה האנשים החשובים. תראו מה קורה פה? הנשיא יצא החוצה וכולם רואים אותו.
שזה.